כאן המקובלים מה שיש. אני אקרא כמה סיפורים, אמנם אנחנו יודעים כבר מראש, שלא לא מזה הוא נהיה גדול, כן? לא מהסיפורים האלו. אבל יש שבח, ככה בן ישחי כותב, שיש נחת רוח בשמיים כשמספרים בשבח של הצדיקים. אז יש לי כאן ספר שקניתי אותו לפני כמה שנים מבני ברק. והמחבר הוא די נאמן, שהוא כותב סיפורים ולא משלים. אז בואו תשמעו מה שהוא כותב. סיפורים רבים הלכו על מפתח הגורל של רבנו זצ"ל, בו היה פוסק פסוקו לפי תנועת המפתח. אני לא יודע בדיוק מה הוא היה עושה עם זה, אבל בכל אופן... מה זה תנועת המפתח? אז אמרתי שאני לא יודע בדיוק מה זה. 10 פרופסורים מבית החולים הדסה עין כרם בירושלים הביעו דעתם שצריך לעבור ילד ניתוח מסובך ומסוכן. וכשבא הרב לשאול את הרב, הוא אמר לו שלא צריך בניתוח. ושוב שאל הרב בפעם השנייה וישיב הרב שלא צריך. הרב היסס והחליט לשמוע על הפרופסורים. ולפני הניתוח עשו עוד בדיקה וגילו הפרופסורים בצילום שאין צורך בניתוח. ואז נודע שהרב צדק ברוח קודשו. הרב זצ"ל בא מחלון לאישה כדי שתציל את בעלה ועולם האמת מצער שסובל. האישה לא הכירה את הרב, והגיעה אליו בלי לשים לב, אלא סתם שמעה שהרבה באים לרב, אז גם היא באה לקבל ברכה וישועה. לפני שנכנסה לחדרו של הרב, אז היא ראתה את התמונה שלו וממש התעלפה מהתרגשות, כי זו הייתה הדמות שנראתה לה בחלון. כשחיפשו שטח בנייה לקנות לישיבה, בהתחלה נסו ללכת ביחד עם הרב לשכונת גוש 80 בירושלים, מי שמכיר. כי הקבלן אמר שהוא מצא שם מקום מתאים למתחם הישיבה. הרב התבונן במקום ולא רצה לקנות את השטח, אלא הסתובב בשכונת הבוכרים ובחר את המגרש ברחוב דוד, פינת רחוב פישל, ואמרו, זה המקום נראה לי. לאחר זמן הקבלן בדק ואמר שאותו מקום הראשון בשכונת גוש 80 היה מקום קבורה. הרב חייך ואמר, ידעתי. מעשה באישה שהפילה כמה פעמים לא עלינו ובאה לרב, הרב נתן לה חגורה נגד הפלות, וראה זה פלא, כבר עבר חודש 9 ועדיין לא ילדה. כשניגשה לרב, אז הרב אמר לה, תורידי את החגורה. כשהוציאה את החגורה, עבר כמה שעות, קיבלה צירים וילדה. מעשה כאשר העובר לטענת הרופאים... שמה? חגורה נגד הפלות. זה כשהרב כדור ייתן לך, כן. מעשה כאשר העובר לטענת הרופאים מת בבטן זה שבוע ימים וביקשו לעשות גרידה. באו לרב והוא חרץ משפטו בהחלטיות שאכן הילד חי. בדיקה חוזרת של הרופאים קבעה פה אחד, הילד מת. כל דקה שהילד נשאר בבטן האישה עלולה לקבל זיהום. ושוב הרב חרץ משפטו שהילד חי. הרב ביקש שיקחו שקדים טחונים עם סוכר ולתת לה מעוברת, וכעבור שעה שעתיים התחילה להרגיש שהעובר משתולל בבטן. והיה לפלא גדול, ללמדך כוחם של צדיקים אוהבי השם. טוב, סיפורים יש הרבה, אבל ללכת בדרכיו, ללכת בזה, הסמל של הרב היה השתיקה. מי שראה אותו בכנסים, מי שזכה לראות אותו, אני ראיתי אותו כמה פעמים, כמה שהוא היה מלא וגדוש, אבל לא היה שותק. הוא לא היה דורש אף פעם. אבל אני מוכן לברך. לעשות את המיש הברך אני אעשה. אבל לדרוש יש דרשנים. בשיעור שלו, בישיבה שלו, כשהיה מצליח ליצור שיעור בקבלה, זה משהו אחר. היה אריה במסתרים, ארי במסתרים. אבל בסתם, כשהוא בא למקום, מביאים אותו בשביל לברך, הוא היה גאון גדול. אנשים לא מכירים את הגאונות שלו, הצדקות שלו המופתים שמספרים עליו זה מחפה על, על כאן הוא היה גאון גדול. בנגלה, לא בנסתר. גם בנסתר, אבל בנגלה עצמו היה גאון גדול. אבל אומרים שהוא היה כורך בישיבת פורת יוסף, וכל ספר שהוא היה כורך, הוא היה קורא אותו לפני כן. כל ספר שהוא היה כורך. הוא אמר לי מישהו, אמר לי את זה מישהו לפני כמעט 20 שנה. אמר לי, ספר שהרב כרך, גם אם היית זורק אותו לתקרה והוא ייפול, עדיין הספר יישאר שלם. הוא היה כורך בצורה לא ככה פרימיטיבית, כורך אותו בצורה חזקה. אבל כל ספר שהוא כורך, הוא קורא אותו לפני כן. פעם, חכם עזרא עטיה נתן לו ספר לכרוך. אחרי שבועיים, חכם עזרא עטיה שלח לו
תגידו לו, מה עם הספר שלי? אז הרב כדורי אמר לתלמיד, תגיד לרב, שעד שאני לא מסיים את הספר ללמוד בו, אני לא, זה, והוא יביא לי ספר, כנראה שיש הרבה מה ללמוד בו. אז שיסיים, שחכה עד שאני אסיים ללמוד אותו, ואז אני אחזיר לו את הספר. אלה היו אנשי אמונה, אלה היו אנשים שבאמת קוראו מה זה, קורך ספרים והוא לומד את כל הספרים. תראה לי קורך אחד, שספרי סיפורים יקרא, לא ספרי לימוד. ספר סיפורים הוא לא יקרא. טוב, אז הרב הלך למנוחות, אבל מה שאנחנו יכולים ללמוד ממנו, זה את מידת השתיקה שלו. הגמרא אומרת שנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עושים מאהבה ושמחים מייסורים, עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. מה זה ואוהביו כצאת השמש בגבורתו? אז פשט הדבר, כמו השמש כשהיא נעלבה מהירח, הירח אמרה, אין שני מלכים משתמשים בכתר אחד, אז היא נעלבה, השמש נעלבה, מה אתה רוצה שיקטינו אותי? אבל השמש שתקה, השמש לא אמרה כלום. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הגדיל את השמש. הגדיל או אישי עוד? הקטין את הירח, לא הגדיל את השמש, הקטין את הירח, ונתן לה את הירח וכוכבים לממשלות בלילה. נתן לה את הכוכבים לממשלות בלילה, אבל מי ששותק, אז מידה כאר, גם הקדוש ברוך הוא ככה יעשה לו. הקדוש ברוך הוא, ואתה במותמו תדרוך, את אלה שרצו לדרוך עליו, אז הוא יוריד, ואותו הקדוש ברוך הוא יגדיל. אבל מה זה ואוהביו? מה זה ואוהביו? אוהביו כצאת השמש בגבורתו. מה זה לשון אוהביו? אז פשוט תראו, מי שרוצה להיכנס למשל הרב כדורי, היה קשה מאוד. סיפר לי מישהו שהוא היה צריך להיכנס, הוא היה צריך, זה כבר גם קשור לרב כדורי. הוא, היה לו בעיה בפרנסה. היה תקוע עם פרנסה, קשה מאוד. זה סיפר לי בעל המעשה בעצמו. לא הולך, לא. אמר לי, מה שלא ניסיתי, ניסיתי בזה, לא הלך. ניסיתי בזה, לא הלך. ניסיתי בזה, לא הלך. מה שהוא היה מנסה, לא הולך. טוב, באותו זמן, אשתו הייתה צריכה ללדת. הייתה באמצע ההיריון, והיא קיבלה כזה, תשמע, מה אנחנו יכולים לעשות? לילדים שיש לנו בבית אין אוכל, עוד יבואו ילדים, רוצה לעשות את השם ישמור. רוצה לעשות לפלח. השם ישמור. בין כך ובין כך, זה נודע לדוקטור שוסאים. יושב ראש אגודת אפרת. הוא, כשהוא נודע לו, אז הוא צלצל לבעל. כאן, הבעל דיבר איתי. צלצל לבעל. אמר לו, תן לדבר איתו, לשכנע אותו. הבעל היה לנדם עם ראש טוב. הוא חכם, חושב. אמר לו, תשמע, לא הצלחת לשכנע אותי בשום דבר. עדיין לא הצלחת לשכנע אותי. הוא התחיל להשתמש עם הקלפים האחרונים שיש לו, שוסאים. אמר לו, תשמע, אתה יודע מה, מה הבעיה שלך? פרנסה, אני אקח אותך לזקן המקובלים, הוא יברך אותך, והכל יבוא על מקומו בשלום. אמר לו, בבקשה, תיקח אותי לרב כדורי. אמר לו, בסדר. סיכם איתו, אמר לו, תבוא ביום שישי, בשעה זו וזה, תיכנס לרב. אני אהיה שם, אני אקרא לך, תחכה שם בחוץ. הוא אמר לי, הוא נסע לירושלים, יום שישי הרב לא מקבל קהל. פעם שישי היה הולך למקווה, חוזר, לובש בגדים לבנים, מכין את עצמו לכבוד שבת. אלה חסידים ואנשי מעשה, מיום שישי בבוקר, קורא שני מקרא ואחד תרגום, מתכונן לכבוד שבת, מקבל הערת שבת. טוב, הוא אומר, הגעתי לירושלים, ועמוס שם, אני רואה ליד הבית של הרב, מלא אנשים יושבים על המדרגות, יושבים בזה, רק מחכים שהדלת תיפתח ומישהו ייכנס. אומר, ואני מחכה. זה מה אני שומע? אין קבלת קהל. אמרו לי לבוא, אני בא. אומר, פתאום יוצא דוקטור שוסאים, יוצא שם מהדלת, מהבית של הרב. מי זה זה וזה? אז הוא הרים את היד, אני. אמר לו, בוא. כולם מסתכלים עליו. רק הוא נכנס. כולם העיניים שלהם יוצאות. זה בא מפה, זה בא מפה, מקצה הארץ. רק הוא נכנס. אומר, נכנס לרב. הרב שאל אותו, מה קרה? וזה. ברך אותו. זה היה יום שישי. ביום ראשון הוא אמר לי, הוא קיבל הצעת עבודה, אומר לי כבר יותר מ-10 שנים עברו. אבל זה הצעה, הוא עדיין עומד באותו מקצוע, באותו דבר. הוא אומר לי, זה מיום שישי ליום ראשון. תראה, משישי לראשון. צדיק עוזר הקדוש ברוך הוא מקיים. אבל מה שרציתי לזה וזה, ודרך אגב עכשיו נזכרתי בזה. אבל תראו מה זה, הדלת סגורה. מי כן יכול להיכנס?
אם היה בא איזה מישהו שהוא מקורב מאוד לרב, הרב אוהב אותו מאוד, אז הוא נכנס, שכח משהו, אחרי 5 דקות, נכנס עוד פעם, מישהו רגיל ככה, אתה צריך לקבוע תור לפני חודשיים, שכחת משהו אחרי 5 דקות, איזה חביבי, לך למשרד, צלצל, תקבע תור, עוד חודשיים תבוא, תיכנס עוד פעם, תרשום לעצמך שלא תשכח. אבל אין להיכנס ולבוא. מי כן יכול להיכנס ולבוא? מישהו מקורב שמה, אז הוא משבק או אחד שהרב אוהב אותו וזה, הוא ייכנס, יצא, ייכנס, יצא. תדע לך, יש כאלה אנשים שהם מקורבים אצל הקדוש ברוך הוא. שאצל הקדוש ברוך הוא נכנס ויוצא, נכנס ויוצא. אתה יודע מי זה? ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. אחד שהוא שומע שמעליבים אותו, שומע שפוגעים בו, והוא יכול להחזיר. יש לו פה, חביבי, לא קטן. והוא ייתן בשיניים, ישבור את השיניים, יקהה את שיניו. אבל הוא ישתוק. תדע לך, אתה קונה פרוטקציות אצל הקדוש ברוך הוא. ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. תדע לך, אם אתה שותק, אתה קונה את העולם שלך. אתה יכול לענות, כן, בצדק, אפילו הצדק איתך. ענית טוב, בצדק, בסדר. שלא יחשבו, חס ושלום, שאתה טועה. יאללה, כל טוב ויפה. אבל הפסדת את הקרבת השם, את ה... ואוהביו כצאת השמש בגבורתו, זה הפסדת. ואם תשתוק, אתה קונה שאתה אוהביו כצאת השמש בגבורתו. וממילא, תעשו חשבון כבר לבד, מה זה לקבל פרוטקציות זה לקדוש ברוך הוא. אם אני מקבל פרוטקציות וזה, אז מה שאני מבקש נותנים לי. וזו הייתה העמידה שלו, הוא היה שתקן. אני שמעתי מראש הישיבה שלי, שהוא הכיר אותו מאז שהוא נולד. כי ראש הישיבה חכם שלום, הוא נולד בפורת יוסף. הוא נולד... הרבה יותר מבוגר. מה? הכדורי מבוגר ממנו. אבל חכם שלום נולד בפורת יוסף. בפורת יוסף הייתה אז ישיבת המקובלים. הישיבה הייתה חלוקה לשתיים. הייתה ישיבת עוז והדר, זו הייתה ישיבה למקובלים, והייתה ישיבת פורת יוסף הרגילה, כאילו ללימוד הנגלה. התורם שתרם, זה הנדיב יוסף שלום, לכן זה נקרא פורת יוסף. הוא בא לבן איש חי, רצה להקים בית חולים בירושלים. הוא היה עשיר גדול בהודו. היה לו כסף, היה לו הרבה כסף, אמר אני רוצה להקים בית חולים בירושלים. בא לבן איש חי, בן איש חי אמר לו, תבנה ישיבה, תקים ישיבה. אמר לו איפה? אמר לו, תקנה קרקע הכי קרוב לקודש הקודשים. הבן איש חי כותב על זה בעוד יוסף חי בפרשת יתרו, שאדם שלומד במקום שהוא יכול לראות משם את מקום המקדש, הוא אומר, אין לך מעולה גדול מזה. ובפרט אם הוא יכול לראות את מקום הקודש והמקדש. הוא אומר, ככל שאדם לומד קרוב יותר למקום של בית המקדש, המעלה שלו גדולה יותר. קודם כל, אתה בארץ ישראל ולא בחוץ לארץ, יש לך מעלה. אם אתה ביישוב קרוב לירושלים, אתה מעולה יותר. אתה בירושלים עצמה, עוד יותר מעולה. ובתוך ירושלים, אם אתה קרוב יותר לבין החומות, המעלה שלך גדולה יותר. ואם אתה לומד במקום כזה שאתה יכול לראות את מקום המקדש, אז המעלה שלך גדולה פי כמה וכמה. אז אמר לו איפה אני? אמר לו לך תקנה. אז היה, קנה את זה, הלך נסע לארץ ישראל, קנה את זה מאיזה שייך מוסלמי, את כל האדמה שם, את כל הקרקע שעליה בנויה ישיבת פורת יוסף, והנדיב התנה שילמדו גם, גם את הנגלה וגם את הנסתר. אז לישיבת הנגלה, ישיבת פורת יוסף, זה בגלל, ככה היא נקראת, על שם הנדיב, יוסף שלום. אבל בישיבה עצמה היו חכמי המקובלים שיושבים ב... בית מדרש בפני עצמו, ככה קראו לו. עד היום יש שם בספר ההיסטוריה שם, אז כתוב שם, כתוב אותו, יוסף שלום, אחר כך היה הבן שלו, שהוא היה מתקצב את הישיבה, אחר כך אני לא יודע. אבל הוא שנפטר, הוא לא זכה לראות שהישיבה נפתחה. הוא מימן את הבניין, עד שהישיבה נבנתה הוא כבר נפטר. הבן שלו ראה שהישיבה כבר נפתחה, עדיין היה כשהישיבה הייתה, אחר כך הוא נפטר, אני לא יודע. זה כבר חי נושא את עצמו. אבל התנאי היה שהישיבה תהיה גם ישיבת המקובלים וגם לפשט. והמקובלים, הם היו מקבלים שם דירות בישיבה. הרבנים שהיו לומדים שם, היה להם שם דירות. בתוך המתחם של הישיבה יש דירות. והוא נולד שם, הוא כשהיה בפורת יוסף, הוא נולד שם. והוא כשהוא היה ילד, היה מסתובב, אומר, הייתי מסתובב, הייתי רואה את כל גדולי המקובלים של הדור הקודם, מה שאנחנו לא מכירים בקושי את השמות שלהם, אומר, אלה, בתור ילד ככה הייתי מסתובב, רואה את החכם הזה, רואה את החכם הזה, רואה את החכם הזה, את כולם.
אומר, מאז אני זוכר את הרב כדורי. הרב כדורי היה בישיבת פורת יוסף, יושב בין כל גדולי המקובלים, והוא אומר, הסמל שלו, מאז שאני ילד, זאת אומרת, אני שמעתי את זה ממנו לפני כמעט 20 שנה. והוא אומר, אני קרוב ל-60 שנה מכיר אותו. ככה הוא אומר, קרוב ל-60 שנה הוא מכיר אותו. זאת אומרת, 60 שנה הוא מכיר את הבן אדם, הבן אדם שתקן. שתקן. לא מדבר. זה כוח של בן אדם. מה, לא, אין לו מה לדבר, אין לו... זה הסמל של השתיקה. תראה, אבל הוא שתק, ותראה למה הוא זכה. צדיק עוזר הקדוש ברוך הוא מקיים. וזה מה הדברים האלה, זה הפיצוחים, זה מה שאנחנו רואים פה. אבל הקרן קיימת לא לעולם הבא. שם בעולם הבא זה עין לא ראתה, אלוהים זולתך. שם זה אין סוף לשכר הנצחי. פה כל התענוגות, וזה דברים שהם חולפים, דברים שהם עוברים, הכל עובר, עובר, עובר. אין לך איזה משהו ממשי שהוא נשאר. שם זה העולם הנצח, שם זה התענוג האינסופי, צדיקים יושבים, ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. אז זה, אם אנחנו נשכיל להתחזק במידה אחת, בן אדם לא יכול להפוך את עצמו ככה ביום אחד, טוב, זהו, הוקוס פוקוס, וזהו. מהיום אני הולך, שוכב על הכביש, יאללה, תעברו עליי, על גבי חרשו חרשים. אבל בכל אופן, מה שבן אדם יכול להתחזק, חזק ולהתחזק, ומי שמתחזק זוכה. זוכה לעצמו, זוכה לאחרים. קונה פרוטקציות, עושה לקדוש ברוך הוא. שבוע שעבר, עצרנו בהלכה עצרנו בהלכה שאדם רוצה להתמין לשים שקית בתוך הסיר. אם יש בזה משום התמנה או אין בזה משום התמנה. זוכרים? זוכרים. אז הרב עובדיה פוסק. מותר להתמין מערב שבת שקית בד או ניילון או נייר כסף המלאים באורז ובשר שנתבשלו כל צורכם. ואין בזה איסור משום התמנה. למה אין בזה משום התמנה? בן אדם רוצה לקחת שקית, למלא שקית קוקי, למלא שמה... ביום שישי, מה הבעיה? ביום שישי, כן, אבל למדנו שבוע שעבר שאיסור התמנה זה גם מבעוד יום. גם ביום שישי אסור להתמין בדבר שמוסיף חום. וכאן, לכאורה, זה דבר שמוסיף חום. למה זה מוסיף חום? כיוון שזה על האש, זה מבעבע, זה על הפלטה, זה מבעבע. זה חלק מהתבשיל עצמו? זאת אומרת, אם אני אניח... סתם, אני אניח, נאמר, שקית של אוכל, אני רוצה להתמין שקית של אוכל בחיטה רגילה, לא על האש, אז אין בזה משום התמנה, כי זה לא מוסיף חום. ודבר שאין לו מוסיף חום, ביום שישי מותר לשים. אבל דבר שמוסיף חום, אז גם ביום שישי אסור. אז למה כאן מותר להתמין? לכאורה, אוכל... הוא מוסיף חום, כיוון שהוא על האש. אין התמנה באוכלים. אז בעוד הפעם, אז אני חוזר, מה זה אין התמנה באוכלים? כשאני לוקח חתיכה של עוף ושם אותה בתוך הסיר, אז אין התמנה באוכלים. למה? בגלל שזה מתערבב. זה הכוונה אין התמנה באוכלים. זה קשור. אבל כן. ואז דיברנו על הסילון שעשו אנשי טבריה. מה עשו אנשי טבריה? שהמשנה מביאה במסכת שבת. הם לקחו סילון של צונן, צינור של מים צוננים, כמו תגיד ניקח בקבוק של מים קרים, ואני רוצה לשים אותו בתוך המחם של המים החמים. זה אסור. למה? אתה מתמין, אתה רוצה לחמם אותו, אבל זה נקרא מתמין. מתמין בדבר שמוסיף חום, ואסור לעשות את זה בשבת. הנה, גם המים החמים זה אוכל. למה זה נקרא התמנה? כי זה מובדל, ויבדילה פרוכת לכם. אין לזה שום קשר. אבל אמרנו שאם עושים חורים בתוך הזה, והמים יוצאים ונכנסים. מצוין, אתה אומר, טוב, השאלה אם צריך לעשות חורים או שלא צריך לעשות חורים. זה כולה, או שתקרא לזה חומרה. מי שרוצה להחמיר, יעשה חורים. מהעיקר הדין, הרב כותב, לא צריך לעשות חורים. ולמה לא צריך לעשות חורים? אז הרב אומר, יש הבדל... המים ישפכו בלי שתרצה. מה? המים ישפכו. איך ישפכו? תעשה חורים מסקים. הם ייכנסו ויצאו. הוא אומר לך אורז או חיטה או... רוצה לעשות שקית של אורז בתוך הסיר של החמים.
אנשים לא אוהבים חמים בבם. לא, זה עניין אחר. זה עוד עניין. מה אתה אומר, גילי? המים יצאו והאורז לא יתבשל. מה? איך אתה עושה חורים בשקית של האורז? להיכנס לצאת. אבל יש נוזלים אחרים, מה? יש נוזלים אחרים בתוך הסיר. למה? לא, לא יצאו, למה יצא? אם אתה תשים שקית אורז, אני לא יודע, אין לי ניסיון בזה, אבל ככה נראה לי. אם היא תבואה בפנים, אם היא תבואה בפנים, גם אם יש חורים זה. אני לא יודע אם צריך, אולי צריך למלות שם המים, כשיספק במים. שמים את זה עם מים, את האורז? אורז לא מבושל, אתה צריך לשים אותו עם מים. היה שקית תבואה בפנים. אתה צריך לשים אותו במים, תטביע אותו בתוך הזה. איך? אבל לא יצאו, אין להם איפה לצאת. אין להם איפה לצאת, הם נפגשים. נפגשים עם המים. וזה לא נקרא התמנה. אבל אני אומר, הרב כותב כאן שמעיקר הדין לא צריך לעשות חורים. למה לא צריך לעשות חורים? בגלל, תראו איזה עבריך, בהתמנה, מה רע? בואו נלך למקור הדין. למה אסור להתמין? שם יחטא. מה המטרה של המתמין? להגביר את החום. לשמור על החום. מה המטרה של זה ששם אורז בתוך הסיר של החמין? לשמור על החום? להגדיל את החום? זה מה שאל אותו. אז למה אתה שם את זה בסכין? למה אתה שם רגע? אבל לא בגלל שאתה רוצה להתמין. בן אדם שמתמין, הוא לוקח כלי והוא מתמין את זה בסמיכות, מתמין את זה על לא יודע מה, בשביל הוא רוצה לשמור על החום. כאן זה לא עניין שאני רוצה לשמור על החום. כאן זה העניין שאני רוצה שהאורז והחמין לא יתערב, שיהיה אחר כך צלחת של אורז לבד, לחובבי אורז, אז זה לא בגדר של התמנה. מילא, אם זה לא מתמין, אז אין צורך לעשות חורים בסקיות. אתה יכול להשאיר את הסקית ככה כמות שהיא שלמה, או לעשות נקב קטן רק משל שיצא האוויר, אבל לא מצד, תגיד, אני צריך לעשות חורים, כי אם לא, אז זה נקרא התמנה, לא, לא, לא. גם בלי שעשית חורים, אין בזה משום התמנה. זה כל לפי המחשבה. הכל לפי המחשבה. אז אם אתה רוצה לדעת שעשו בטבריה, זה לא כמו בפוג שאנחנו עושים חיים לתינוק? שאלת טוב. זה גם התמנה, זה עשו? שאלת טוב. מה ההבדל בינינו לביניהם? שאנחנו שמים את זה בכלי שני, וכלי שני לא מבשל, אז גם לא שייך להתמין. הם עשו את זה בחמי טבריה. זאת אומרת, זה כמו כלי ראשון, כמו בשווי של החום, שהחום הוא לא בורח. בכלי שני החום בורח. אין התמנה בכלי שני. אבל אין שום קשר, גם אתה רוצה לשמור על החום, אתה מזמין אותו, בלי שהוא על הפלט הזה. כי אני מתמין בכלי ראשון. אני מתמין את הכלי הראשון. אני לוקח את הסיר, עוטף אותו במגבות, את הכלי הראשון, ואותו, הנה חינם, אתה צודק. אבל הוא יצויר, אם אני אקח את הסיר של החמין, יערה אותו לכלי שני. עכשיו, אין התמנה בכלי שני. אז אני יכול לקחת שניצל ולעטוף אותם בנייר כסף, עצמו לצאתם? לא. בשביל שלא יתלחלך הפלטה. כן, שלא יתלחלך הפלטה. אבל לא לעטוף אותם. אתה לא לעטוף. רגע, למה אתה עוטף אותו? שלא יתלחלך אותו, שלא יתלחלך אותו. יוסי, מה? הכסף. השניצל קר או חם? קר. אז מה הבעיה שאתה עטוף אותו? בשביל הכסף לשים אותו על הפלטה. עטוף אותו. עטוף אותו, מה הבעיה? אפשר לדוגן, מוכן. אתה לא מלא? מה הבעיה? מה הבעיה? זה לא התמנה? למה? מה אני מתמין? איזה דוגמה יש? אני אשתמנה. התמנה זה דבר חם או קר? חם. הקר? לא, זה המקור. התמנה זה קר או חם? חם. חם. מה זה מתמין? מה זה מתמין? כן. אני לוקח דבר מסוים. איזה, מה? מה, קר או חם? מה זה משנה? אני משנה. מה זה משנה? מה זה בדבר חם? אני סתנה מורה. אבל זה תהיה חם. מה זה תהיה חם? לשים שניצל בתוך סיר מותר? למה? למה? זה אוכל. מה? זה אוכל. למה את לא תקרא, את לא תקרא לו מתמין? אני מתאים מתוך אוכל. לא, סיר, כי אני רוצה לקחת עכשיו מחוות ריק. מה? מחוות ריק, שאני אחל הפלטה, אני אחל מעלה את השמצל. אבל זה מכסה. מה אני רוצה לשים מכסה? מותר. אני רוצה לשים מכסה. מותר.
כמו סירון, אתה עושה סירון על הפלטה, אתה לא שם סירון על הפלטה? אבל לא נקרא את מלך. נו, גם זה בעיה. אבל זה דבר מותמן. לא, למה בעיה? שים את שמיים שישים עשים את שמיים. לא נכון. מה זה לא? מה זה במשנה? שים את השניצל בני, לפי שמיים את השניצל בני, לפי שמיים את השניצל בני, לפי שמיים את השניצל בני, לסגור את הסיר, זה אני חורה הבעיה. לא, מה בעיה? התמנה, יש איסור. לא, אין לנו, לא, שחבר. בסדר, כי הוא קר, אבל אם הוא היה חם, אם אני לוקח... שם נוחה, אני אומר שצריך לחמים. אה? עוד עזוב, מתחיל לריב עם הישן. זו, מותר. כן, עזוב. כל שם זה נהיה, בסדר. יש לו פועל. הוא עבר כסה את השנת בגורתו. תעלב בלי לב. רגע, רב, לקחת סיר אורז קר ולעטוף אותו בסמיכה, מותר? אתה לא מוסיף לו חום. אתה לא מוסיף לו חום ואתה לא שומר על חום. מה זה יתן לך? חמם, משהו שער. תשימו את הפלטה. כלומר, אני יכול לקחת סיר, לעטוף אותו ולשים אותו על הפלטה. אחרי שהוא עטוף, לשים אותו על הפלטה. זה פשוט שברגע שהוא צונן בתבשיל שהוא צונן או תבשיל שהוא בכלי שני אפילו הוא רותח אין בו התמנה אני יכול להחזיר אותו אתה לא חסר מהחיים של... כן, גמור, יש חבי, יש חבי, אתה מחסר, יש חבי פה, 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 אתה מחסר, י
אמנם במלחה מנחת העבר, מה שלוי יחמיר בסקית הזאת, ותיארנו אותו, שלא לשים סקית של הקוטי בתרשילי, ככה שמי ש... אני לא יצא לי לשאול את הרב חננאל, איך הוא אומר הלכה למעשה, אבל בכל אופן מי שישמע ממנו פעם הלכה למעשה מהרב חננאל שאסור, אז זה בגלל שהוא תלמיד של הרב משלוי, והרב משלוי היה אוסר, אבל מרן הרב עובדיה וחזן עובדיה הוא כותב שמותר. לכן הלך להם לישראל. הראש במסכת שבת בפרק שלישי הביא, שהוא הביא את המחלוקת איך לפסוק בדיני שהייה, אם מותר להשהות על יש גלויה או שאסור, אז הוא הביא את השיטה של חנניה, של חכמים. אחרי זה הוא כותב, הלך להם לישראל שהם זהירים במצוות עונג שבת ולא ישמעו לך, תעזוב אותם. טוב? ככה הראש כתב. אבל צריך לדעת, זה כשיש באמת מקום על מה לסמוך, כשיש היתרים. אבל לא להגיד, ככה נהגתי מימים ימימה, אז זהו, כל מה שנהגתי פעם מותר. יש כאלה אנשים שהם נמצאים בתוך משבצת, כל מה שעשיתי מותר, השאר הכל בונוס. אם משהו שלא עשיתי אתה רוצה להגיד לי אסור, זה אני מוכן לשמוע. אבל הוא צריך לדעת, יש הלכות, יש דברים חדשים, אין בית המדרש ולא חידוש. יש דברים חדשים שחשבתי שהם מותרים וזה אסור, אולי גם להפך, דברים שחשבתי שאסור וזה מותר, אבל לא משנה. יותר חשוב שתדע מה שחשבת שהם מותר וזה אסור באמת, ולא אבי שם למד. הרב, עכשיו, אז למעשה כאילו מותר להוציא משהו קר מהמקרר, לשים על הפלטיים ולחסות אותו מכל הצדדים? חס ושלום. ושם, אז למה? מושל, מושל. מושל? זה משנה שהוא מבושל. אבל אמרנו, אין בזה התמנה. אבל אתה שם אותו על גבי הפלטה. אוקיי. על גבי הפלטה, ועל גבי הפלטה, הפלטה מוסיפה חום. בגד על פלטה מוסיף חום. אוקיי, אז מה דיברנו עכשיו? אני שם שניצל עכשיו. אז לא שמתי אותו בכלי, שמתי את האוכל כמות שהוא, לא שמתי אותו בכלי. מה? זה משהו שאל על השניצל, שהוא עוטף אותו מכל הצדדים, שאתה מניאר כסף, ושם אותו על הפלטה. הנייר כסף, אני לא יודע אם הוא נחשב ככלי, שזה נקרא שאני מטמין את הכלי בעטיפה. הוא מוסיף חום, הוא... לא, אני אגיד לך מה ההבדל. בחום הנייר כסף? אני אגיד לך מה ההבדל. אולי, אבל אם זה הפלטה, אם זה הפלטה, זה הפלטה ואתה שם את התבשיל ואז אתה מכסה את הפלטה ביחד עם התבשיל העצמי. לא, רק שנייה, תדע לך, כל כלי יוצא עלייך, כל כלי כשאתה מכסה אותו אז הוא מגביר חום, זה פשוט. מה, בגלל זה אז אסור לי לשים סיר על גבי הפלטה בשבת? מה, כל סיר אני צריך לשים אותו כשהוא מכוסה? אתה מכסה אותו ביחד עם החום, עם הפלטה עצמה. כל סיר, כשהוא מכוסה בשבת, מותר לשים אותו על פלטה. בתנאים של חזרה, כן, אני לא חוזר עכשיו על כל הדיון של חזרה. מבושל כל צרכו, יבש, אני לא חוזר עכשיו, זה העיין בהקלטות. עכשיו, אני מדבר, בן אדם רוצה לשים סיר בתנאים שמותר, אז גם אם הסיר סגור, מה תגיד לי, אבל יש הבדל בין אם הסיר פתוח לבין אם הוא סגור. ודאי שיש הבדל. אבל כשזה נקרא בגדר של כלי, לא בגדר התמנה, אז מותר. אוקיי, עכשיו... התמונה זה כשיש לי כלי ואני עוטף את זה. אז תסיר מותר לשים. אבל לשים בגד לפני ששם אותו לפלטה, ולשים על זה אסור לי. נכון. אז אם בנייר כסף בסוף, מותר או אסור? אסור, מותר. כן, מותר, זה לא כלי. זה לא התמנה. זה כמו שאתה שם צלחת מכוסה. תשים מחבת ותחסה אותו בצלחת. מותר? כן. למה לא התמנה? אבל יש יותר חום כשסגור מאשר פתוח. אז מה זה יהיה התמנה? התמנה זה כשאני שם כלי ואותו אני מחפה. אפילו תניה כסף ועטוף אותו פעמיים. או תעטוף אותו במגבת. לא, במגבת. עליו תשים, אבל כאן זה בגדר הכלי. אז תשים עליו בגבת שיהיו בצדדים לא... אולי חלק מהכיסוי נוגע בפלטה עצמה, אולי בזה מה שנחשב התמנה, לא? שחלק מהכיסוי נוגע בפלטה עצמה. או שהוא מכסה חלק מהפלטה עצמה, לא רק התבשיל מתכסה. וזה מה שנחשב התמנה, נגיד זה השניצל, אז אני מכסה אותו ככה, זה נחשב התמנה. אבל אם זה עטוף ככה בתוך הכלי שלו, אז אין בעיה. לא, לא.
כאילו שזה, העיקרון זה שיהיה מכוסה, כאילו שזה יהיה חלק החם, גם מכוסה ביחד עם זה ביחד. הרב, כן. תנור, מותר לצחת לדלת שלו ולסגור מדי כל פעם לשבת? תנור של מצב שבת? כן, מצב של שבת, כן. מותר לצחת כל פעם לדלת. מה, מצד מה אתה בא לדון? אם מותר לשים אוכל מזה שאתה רוצה לחמם, חמין, כלומר חמין שיושב בפלה בתוך התנור הזה, פתח את הדלת, הוצאת משהו משם ועוד פעם פוסק את הדלת, אם זה מותר לנו. הוצאת את החמין בשבת? לא, לא הוצאת את החמין, הוצאת את הבורק הזה מה... אתה רוצה להזין בפנים? לא. סגור עוד הפעם לדלת, החמין נמצא בסוף הדלת. החמין מבושל כל צורכו? כן, מבושל, שבת כן. מבושל או לא מבושל? כן, מבושל. מבושל, מותר לך. מותר לסגור לדלת ונמצא כל פעם. כן. אם זה לא מבושל. בתנאי שהוא... מצב שבת. מצב שבת, זו השאלה הראשונה ששאלתי. מצב שבת, הוא חם מחום שהיה צולדת בו, מבושל כל צורכו. ברוך השם, צריך לעשות אולי פעם איזה, כשנסיים את ההלכות האלו, לעשות... יוסי, מבחן. לוח כזה. כן, מבחן. אמין, מבושל כל צורכו. צריך להזמין איזה רב שיעשה פה... אמין, מבחן. אמין. לעשות מבחן... נעשה חמין בשבת, תבוא פה כולם, נעשה שבת, נעשה שבת. נגיד ידיעות, אולי לעשות שבת, כן. אז כל אחד יראה הלכה למעשה. חמין, איך הוא נראה? נבין, מיתר לא יחד. חמין שלך, אני לא. אז יצא חמין אצלו לא עובד שבת. נעשה ראשון חמין. יהיה את המבחן בשטח. כל שבת יש מבחן. מה? כל שבת יש מבחן. כן, נכון. גמרא מספרת על דוד המלך שדוד המלך היה, כולם מכירים את ההפטרה, ויאמר לו יהונתן מחר חודש ונפקדת כי יפקד מושבך. דוד לא הגיע לאכול אצל שאול המלך. אמר לי יהונתן, בוא נעשה ניסיון. טוב, כולם יודעים את ההמשך, שאול רצה להרוג את דוד. דוד המלך כתוב שהלך לישון בבית, שאול עם כל החיילים שלו מחפש את דוד, רוצה להרוג אותו. ומיכל, הבת של שאול, הייתה אשתו של דוד המלך, אז היא הגנה עליו. אז היא אמרה לחיילים של שאול, תגידו לאבא שלי שדוד חולה, הוא לא יכול מ-40 חום, לא יכול לשלוח אותו ככה מהמיטה. כשהוא יבריא, אני אשלח אותו. והיא ידעה כבר, אבא שלה יגיד, תביאו אותו עם המיטה שלו. הוא רוצה לעשות לו מיטה בטף, לא רק בטף. והיא לבינתיים לקחה איזו מסכה של פורים, עשתה איזו בובה יפה ככה במיטה, השקיעה את הבובה הזאת, ולדוד היא אמרה, מהר תברח, מהר מלט על נפשך, אל תביא את אחריך. קח את הרגליים ותברח. למה? אבא שלי יתפוס אותך, הורג אותו במקום. טוב, הוא ברח. דוד המלך ברח, יומיים לא אכל. הוא הגיע לנוב עיר הכהנים, היה רעב, אחז אותו בולמוס, אכל מלחם הפנים. היה מותר, היה בסכנה. אם הוא לא יאכל, הוא מת. מה זה בולמוס? אחז, אכל, אותו אכול יש של הרעב. אם הוא לא יאכל, הוא רואה אוכל, הוא חייב לאכול עכשיו. אם הוא לא יאכל, הוא ימות. מותר לו לאכול. אפילו ביום הכיפורים, שזה קרת, אוכלים, אוכל. טוב, נתנו לו לאכול מלחם הפנים. היה שם דואג האדומי, דואג האדומי הלך אלשין לשאול, כן, אתה יודע, דוד הלך לנוער עיר הכהנים, נתנו לו לאכול, עבירה, משחתים, לחם הפנים, נותנים לו לאכול. טוב, לא משנה מה שהיה. דוד המלך בורח, נס על נפשו. הוא מפחד על החיים שלו. יומיים לא אכל, הראש שלו בטח דופק כמו פטישים. מה מישהו אחר היה עושה? היה מחפש איזה, למה, איזה עיר מקלט, היה הולך לאיזה מישהו שהוא סומך עליו. תן לי לישון עכשיו 24 שעות, לא פותח את העיניים, לא רוצה עכשיו לזה, עזור אותי, לא רוצה לראות אף אחד. דוד המלך הלך לשמואל הנביא. באותו לילה הגמרא אומרת, ישב שמואל הנביא ולמד עם דוד מה שתלמיד ותיק עתיד ללמוד 100 שנה. ותיק, אומר רש"י בברכות, זה זריז. דוד למד עם שמואל, בלילה אחד, מה שתלמיד רגיל, מה שתלמיד זריז, לא תלמיד רגיל, מה שתלמיד חרוץ,
לומד ב-100 שנה את כל התוכניות של בניין בית המקדש, את כל ההלכות, שמואל לימד אותו בלילה אחד. טוב, שמואל תגיד, היה נביא, הוא הראש שלו, יקלוט הכל. אבל דוד איך? איך זה באמת? מסירות נפש. דוד למד במסירות נפש, קשה לו, הוא מפחד על החיים שלו, יומיים לא אכל, הוא בצום, אנחנו בצום, אחרי יום כיפור יום אחד אנחנו צמים, כבר אין כוח. בבוקר תאמר מי ייתן ערב, בערב תאמר מי ייתן את הבטיח שבסוף. דוד אכל, דוד אכל מלחם הפנים ורגיש שאני נרגעתי, זהו, אני הולך ללמוד. למדת במסירות נפש, תדע לך. מי שלומד במסירות נפש, הקדוש ברוך הוא נותן לו את התורה במתנה. וממדבר מתנה, מי ששם את עצמו כמדבר. אני כלום, יש לי רצונות, אני רוצה לאכול, רוצה לשתות, קשה לי, בא לי, הכל כן, אתה מכופף את היצר שלך והולך ולומד, אז תדע, אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא יעשה? נותן לך את התורה במתנה. מה שתלמיד ילמד ב-100 שנה, אתה תלמד בלילה אחד. תראו, ממדבר מתנה, הנה תראו דוד המלך, יש לנו, זה גמרא מפורשת. יש לנו דוגמה חיה יותר מזה. אדם שיושב ולומד, מקבל על עצמו עול תורה, המשנה מבטיחה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, שיעבירו מאיתנו עול מלכות ועול דרך ארץ, נזכה לשבת בארבע עמוד של הלכה, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. אני חנינה מן הקשה אומר, עשה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכה אתם מבלם דבר עצמות, ונאמר אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש מאבא אחרי, יעלמד ומרק יורדים.